כולם. אנחנו פה מהמרוץ למיליון. וכאן זוהי נקודת הסיום שבה שלושת הזוגות האחרונים הגיעו. ואחד מהם יזכה ב1,000,000 שקל. אז כדאי שנתחיל, לא? לילה אנחנו יכולות. בואי. אז שלום, אני לילה, אני אגם, אנחנו בנות 19 מירושלים, ואנחנו אחיות, והתקבלנו למרוץ למיליון, ייי. אין כאן אף אחד, אנחנו ראשונות, ייי. קדימה, לולה, בואי נצא, יאללה. מיכל, ואני לולה, אני בת 30, ואני בת 28, אני מהמרכז, ואני מהצפון, ואנחנו חברות הכי טובות, שמשלימות אחת את השנייה. וכן, יום אנחנו שניות, היי, היי. מי אתן? אני אגם, אני לילה, נעים להכיר. אני מיכל, ואני לולה. מגניב. קדימה, בוא. אני בא. טוב, אז היי, זוכרים אותנו? אני גיא, ואני רומי. היי. היי. היי, נעים להכיר. נוש, חיים שלי, בואי. אני בא. היי, מה שלומכם? בסדר, מי אתם? אני אברהם, אני נועה, אנחנו אבא ובת. כן, מגניב. איתן, בוא. אני בא. אז היי, אני איתי, אני איתן, אנחנו חברים הכי טובים מהגן, אני בן 23 ואני גם, וכן. תגידו, למה יש רק 5 מקומות? לא יותר. היי. רק בנות אני רואה. כמעט. איזה מצחיק אתה. רגע, אז למה אנחנו רק 5 מקומות? מה זאת אומרת רק 5? אין מצב. מה, כאילו זה מתחיל מ5? אני בטוחה שיהודה יסביר לנו הכל. רגע, יהודה, למה אנחנו רק 5? אתם רוצים לדעת? נשמח מאוד. השנה החלטנו לחלק את המרוץ לקבוצות. קבוצה של 5, עוד אחת של 5 ועוד אחת של 4. אל תדאגו. אחרי ההדחה, אחד מכם יראה את שאר הזוגות ויבין שיש לו תחרות מאוד גדולה לעבור. טוב, אז המרוץ למיליון, אתם מוכנים להתחיל? כן! טוב, אז הרמז הבא מחכה לכם ממש שם. אנחנו ראשונות, יאללה, יש לנו פער. כן, קדימה. בואי ניקח את המעטפה. סימן דרך, עליכם להגיע למסעדה בלה בלה בלה. שם מחכה לכם הרמז הבא. קדימה, בואי נלך. קדימה, בואי ניקח. סימן דרך, עליכם להגיע למסעדה ריטיליזיו. טוב, קיצר, בואי נלך לשם, קדימה. יאללה, משימה ראשונה. אוקיי, בואי נפתח. אוקיי, סימן דרך, עליכם ללכת למסעדה ריטיליזיו, שם מחכה לכם הרמז הבא. קדימה, בוא. יאללה, קדימה. סימן דרך, יאללה, קדימה, בואי. יאללה, קדימה, אבא, אנחנו אחרונים. אני יודע, אז קדימה, למה את מחכה? אוקיי, סימן דרך, עליכם להגיע למסעדה ריטיליזיו, שם מחכה לכם הרמז הבא. קדימה, אנחנו ראשונות. אוקיי. אם לא הבנתם עדיין, הזוגות נחתו בעולם מתוק הבוקה.
וזאת המסעדה הידועה ביותר שכולם קיבלו בחינם. על המשימה הבאה, על הזוגות שלנו, להפוך להיות האורחים במסעדת המשלן, ולמלא לפחות 4 לקוחות מרוצים. מישהו אחד בבן זוג יהיה מלצר, והשני יהיה טבח. רק כאשר יסיימו את המשימה ויגישו ל4 לקוחות את האוכל, יוכלו לקבל מעט מנוי את הרמז הבא. קדימה, אנחנו ראשונות. מי תהיה מי? נראה לי שאני הטבחית ואני המלצרית? כן. מושלם. יאללה. מי ידע שזה מה שמלצרים צריכים ללבוס? יותר לבנים. לא נורא. טוב, קדימה, אני אחכה עם הזמנה. לא, הכובע הזה מוזר עלייך. כל הדבר הזה מוזר. שלום גברתי, מה את רוצה להזמין? מה אני רוצה? שתעופי לי מעיניים. ובכל זאת מה את רוצה להזמין? אני רוצה להזמין טיל רקטה שמעיף אותי לחלל. טוב, גברתי, זה לא מצחיק. מה את רוצה להזמין כבר? אמרתי לך, טיל של חלל. תביאי גם את נאסא ותקבלי טיפ. איזה נאסא בראש שלך? להזמין אוכל. בפרק הבא של המרוץ למיליון. תקשיבי, אין לי כוח להיות פה יותר. די, אני מבינה, ואנחנו צריכות לסיים את המשימה. וואי, איזה גבר חתיך אתה. סליחה, גברתי, מה את רוצה להזמין? אותך יפה שלי. תקשיבי, אחותי, איפה אנחנו? לא יודעת. סליחה, גברתי, יש לך רמז בשבילנו? מי אתם?